אני אומר לכם, מהחיים שלי, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. אדם שיום אחד עזר ונתן, יבוא היום שהילדים שלו יזדקקו ויצטרכו, ויש שם בדיוק מי שיעזור להם כמו שאבא שלהם עזר לאחרים. אני אומר לכם, אני רואה את זה ביום יום. אני רואה את זה בחיים שלי במעל, קצת מעל 40 שנה. אני רוצה להגיד לכם, ביום יום אני נתקל באנשים, אתם לא מאמינים. אני חייב לספר לכם סיפור. קחו אותו לכל החיים, זה מתנה גדולה לחיים. יש לי נערה, בת 26. זה פשוט לא להאמין. אני מספר לכם את זה ויש לי צמרמורת. בת 26, אבא שלה חלה במחלה הארורה. והיא, איך אני אגדיר לכם את זה? מלאכית, הילדה הזאת מלאכית. בחורים טובים רצו אותה, היא לא התחתנה. שאלתי אותה למה? היא אמרה לי, כל גבר ירצה שאשתו תתייחס אליו. כל גבר ירצה שאשתו תשמש אותו בקודש. תכין לו, תבשל לו, תנקי לו. אני רוצה להיות אישה לבעלי. אני לא רוצה להיות הגבר בבית, או איזושהי עצובה, סמרטוטי. אני לא רוצה, אני רוצה להיות כמו שאמא שלי הייתה לאבא שלי, רוצה להיות כזאת אישה. אני רוצה להיות אישה טובה. ואישה טובה אני לא יכולה להיות לבעלי. אמרתי לה, למה? אומרת לי, כי בשביל להיות אישה טובה אני צריכה לתת לו, כמו לתינוק, 100% יחס. ואני לא יכולה. למה? כי אף גבר לא ייקח אישה שמטפלת באבא שלה. אמרתי לה, מה זאת אומרת? היא אמרה לי, תראה, אני באתי אמא לפני כמה שנים. ועכשיו אבא שלי. אין מי שטפל באבא שלי, אנחנו שלושה. אני ועוד שני אחים שלי, כל אחד מהם חי את החיים שלו. ואני החלטתי שאני אשמור עליו. והסתכלתי עליה בכזו הערצה. אתה יודע, הסתכלתי עליה בכזו הערצה. אמרתי לה, מה, קיימים עוד אנשים כמוך בעולם? מה, את רוצה להגיד לי שלא התחתנת בגלל זה? היא אומרת שאבא שלי נפטר, שאמא שלי נפטרה, סליחה, אז הוא תפס אותי, הוא עוד היה בריא. הוא נהיה חולה בגלל בלי אמא שלי. הוא נהיה חולה בלי אמא שלי, שתבין הרב. הוא נהיה חולה בגלל שאין לו אישה, אמא שלי הייתה כל החיים שלו. היא אומרת שיום אחד הוא תפס אותה בשלושים, עוד בשלושים, עוד לא הייתה הזכרה. הוא תפס אותה ואמר לה, תקשיבי. שתי נשים בעולם אהבתי, חוץ מאמא שלי. זה את אמא שלך ואותך. אמא שלי כבר לא כאן. אמא שלך כבר לא כאן. אל תעזבי אותי. מה, בת כמה היית? היא אומרת לי, הרב, הייתי בת 20.5, השתחררתי בדיוק משירות לאומי. היא הייתה בת 26, שהיא דיברה איתי. זה היה לפני, בשנת 2015. 7 שנים עברו מאז. היא באה למדרשייה שלי, באור רפאל בראשון לציון. מסרה נפש על אבא שלה. מסרה נפש על אבא שלה. מה זה מסרה נפש על אבא שלה? אתם פשוט לא מאמינים. מה היה חסר לאבא שלה? היה לו את מוח עצם. זה דם. מה הם חיפשו? תורם. היום היא נשואה עם 3 ילדים. בעלה מטפל בה. ומי זה בעלה? התורם של אבא שלה למוח עצם. אבא חי. היא חיה, 3 ילדים, בעלה זה התורם לאבא שלה, של אדם שיתים של מוח עצם. אבל זה לא סוף הסיפור. היא אומרת לי, הרב, אתה יודע למה זה קרה, מה שקרה, איך שקרה? היא אומרת, אבא של אבא שלי, סבא שלי, סבא שלי, הוא ניצול שואה. היא אומרת, וסבא שלי, אבא של אבא שלי, שברח מהגטו, ברח מהשואה, היה יכול לקחת איתו רק את עצמו. והיה ילד אחד
שהתחנן אליו שיקח אותו. והאבא אמר לו, תראה, אותי אתה לא יכול לקחת. אותי אתה לא יכול להחביא, אבל הוא קטן. תרחם עליו. ואני מבטיח לך, שאם אתה תרחם עליו, מהשמיים ירחמו על הילדים שלך. אומרת הרב, אני נשבעת לך, ואבא שלי מספר לי את זה כל הזמן, שאבא שלו לקח את הילד, שם אותו בתוך מעיל, ברח, הלך, עבר את השער, הוציא את הילד, ראה שהוא נושם, הביא לו מים, והלך איתו לגבול ועלה איתו לארץ. אומר, וזה היה סבא שלי, אומר, זה היה סבא שלי. הוא הציל ילד. ואבא שלי תמיד אמר לי, הלוואי שהמצווה של אבא שלי תעמוד לי. והיא עמדה לי איפה? בתורי מוח עצם שנהיה גם בעלי. זה לא סיפורים באלמה. זה אני, רונן שאול, אבל הבשר שלי שמעתי ועברתי את זה לפני שנים. היום אני עוד פוגש את הבשורים שלי, אמא לשלושה ילדים. היא באה לשורים שלי עם העגלה ותינוק ואומרת לי, הרב, מכילה מראש, הוא יעשה קצת רעש, ואני חייבת לשמוע את הרב. מורדכי, אם יש פה מישהו בקהל הקדוש בכפר סבא, שרק מדמיין או חושב שהקדוש ברוך הוא לא משלם על טוב, הוא טועה.